אני אחלק את הדיבור לשני חלקים, אחד להסביר קצת מדעית מה קורה ולחבר את כל ההרצאות כאן ביחד אל הלב. אל הלב שלנו, שעל הלב שלנו יש 40,000 תאים נוירונים, שזה המוח הראשון שנוצר לנו בגוף בזמן ההיריון, ויש אומרים שהנשמה נכנסת כאשר פעימת הלב הראשונה בעובר מתרחשת, והיא למעשה מנהלת את החיים שלנו כאן בתוך הגוף הזה שאנחנו עדיין לא יודעים לגמרי מה זה. אז אני אדבר על הצד המדעי שכבר ידוע לנו, כי יש חלקים שלא ידועים לנו, אז בואו נגדיר את הדברים. אז יש לנו לב ויש לנו את המוח החדש. המוח החדש זה המוח הפרונטלי שלנו, שלמעשה נוצר במהלך האבולוציה לפני כ-150,000 שנה. והקשר בין המוח הראשון שבלב לבין המוח הפרונטלי הוא לא מנוצל מספיק, ורוב האנשים לא משתמשים בו כמו שצריך. הקשר בין המוחות הוא בתדר של 0.1 הרץ. מה זה 0.1 הרץ? אתם יודעים שמנהלי תזמורת, לפני שהם פותחים ומתחילים לנגן, הם לוקחים קולן ועושים ככה. אוקיי. אז זה למעשה, אתם יכולים להשתמש בזה ב-128 הרץ, ולעשות לו ככה ולשים את זה פה ולהגיד, אוקיי, אני מטפל עכשיו בהורדת הקורטיזול שלי. אז זה מבחוץ. מבפנים שאתה מנהל את הדברים זה אחרת. אתה צריך לנהל את הדברים אחרת. אז יש לנו את המוח בפנים עם 40,000 נוירונים, ויש לנו למעשה 3 מרכזי אנרגיה עיקריים שהם בראש, בלב ומערכת העיכול שלנו עם 2 קילו חיידקים. אז החזון שלי למעשה בחברת Brain in Heart זה להנגיש אימון לכל האנשים. בארץ, בחוץ לארץ. אימון של הצ'אנל הזה, את הערוץ של בין הלב, המוח של הלב, Brain in Heart, לבין המוח הפרונטלי. מה נותן לנו הקוהרנטיות של הסחרון הזה? למעשה, מה שהוא עושה, הוא נותן לנו אפשרות, אתם יודעים שבמוח שלנו, המוח לוקח 20% מהאנרגיה של הגוף, ואם אנחנו מנצלים את האנרגיה הזאת בצורה יותר טובה, זאת אומרת, לא מריצים סרטים בתוך הראש שלנו במעגל, ותדעו לכם שאנשים מגיעים אליי, ואני שואל אותם מה קורה בראש עכשיו, סרט אימה. זאת אומרת, הסרטים האלה לוקחים את המשאבים של האנרגיה מאיתנו, ובמקום לאפשר לנו ריפוי של ה-DNA שנפגע, ריפוי של איברים שנפגעים, חשיבה יותר טובה ומדויקת, אנחנו מבזבזים את האנרגיה על סרטים. אז מה עשיתי? דבר נורא פשוט. לקחתי את הידע שיש לי משנת 77 בערך, הבאתי אותה לחדר, למעשה לווילה טיפולית בעינות בר, שבשנה הראשונה עברו שם כ10,000 לוחמים, יצאו מעזה, הגיעו לווילה לטיפול בוואטסו, בוויפון, אמבטיות קרח, ואני סגרתי את זה בנשימה שקראתי לה נשימת טקטית. או בשפה שלי זה נשימת הלוחמים. נשימה שהיא לא פשוטה, היא קשה לתרגול, אבל כאשר אתה מכניס אותה לסיסטם, זה עוזר לך לפתוח את בלוטת האצטורבל שלך, שהיא הבלוטה של כל נושא של להרגיש מה קורה סביבך. החוש השישי שלך, הקשרים שלך עם הסביבה, לפתוח את הערוצים
שיש לנו בשדה האלקטרומגנטי של הלב שלנו, שזה שדה אנרגטי של כ1.5 מטר סביבנו, שמאפשר לנו למעשה להרגיש את ההדהוד מהסובבים אותנו, את האנשים, את החיות, את הצמחים. למעשה שבן אדם מתקרב אליך לאזור 1.5 מטר, אתה יודע אם הוא ידיד או אויב גם בעיניים סגורות. הלב שלך יודע, אתה צריך להיפתח לחשיבה מהלב, לאינטואיציה הזאת המאוד מאוד בסיסית שלך. אז אני מלמד את זה בנשימה, בתוך חדר אקוסטי, הוא נראה בצורה כזאת, שיש מסך של טלוויזיה, שב-22 דקות הבן אדם לומד, מתרגל את הנשימה הזאת, ולמעשה אני נותן לאיש שמולי את הטכניקה לאימון בבית, איך הוא הופך להיות המנהל של עצמו, המרפא של עצמו. לכן כשאנשים באים אליי ורוצים שאני אעזור להם, אני אומר להם, אתם צריכים לבקש ריפוי. כשבן אדם מבקש ריפוי, זה עושה שני דברים. אחד, הוא מחליט שהוא רוצה ריפוי. כי אם שמעתם את אוריה, יש חוגה, והבן אדם לפעמים מחליט שהוא לא מסובב את החוגה שמאלה עד הסוף לאפס, הוא רוצה להשאיר אצלו את הכאב. הוא רוצה להשאיר את עצמו, את האבל ברמה מסוימת. הוא רוצה להשאיר כל מיני, הוא צריך לכוון. אם הוא רוצה לטפל בעצמו ולהיות שליט של הגוף שלו, של המחשבות שלו, הוא צריך לעבור את השלב הראשון. אני רוצה ריפוי. ואז מה שקורה, למעשה, לפני שהבן אדם נכנס לתא, אני רציתי קודם כל להוכיח מדעית בשיטות של ה-FDA תחת אלסינקי, יחד עם חוקרי מוח שאיתי בצוות, לבדוק את המצב של ביומרקרים במוח שלו לפני הנשימות, התרגול של הנשימות. אז יש לנו את הבייסליין של המצב המוחי שלו לפני שהוא מתרגל נשימות. הוא ממלא גם שאלון של ה-FDA של מצבו הפסיכולוגי כרגע. מצב הדיכאון שלו, מצב רוח שלו, כל הדברים האלה. ואז הוא נכנס לתא ומקבל את התרגול. וקורה משהו מאוד מאוד יפה. שאתה נכנס ומתחיל את הנשימות, ותכף אני אדגים את זה ואני אעשה איתכם בכמה דקות את התרגול הזה שבו הבן אדם עוצר רגע את החיים שלו, הוא מרגיש משהו קורה לו, משהו לא טוב. יש כאלה שעם התקף אפילפסיה, אז אני מלמד אותם שלפני ההתקף הם מרגישים משהו, שישבו דקה, יתרגלו את הנשימה המאוד מיוחדת הזאת, שאומרת שאתה נושם רק מהאף. אתה מכניס את האוויר דרך האף בקצב של 5 שניות. למעשה אתה מכניס אותו לתוך הלב שלך. וכשאתה מוציא את האוויר דרך האף החוצה, אתה מדמיין מקום שאתה הכי בטוח בו, כמו העיניים של הנכדה שלך, או הבת שלך, או הנכד שלך. כשאתה עושה את הנשימה הזאת של הוצאת אוויר בקצב של 5 החוצה, ומכניס בקצב של 5, נוצר הפוטנציאל הזה בין המוחות של 0.1 הרץ. וזה תרגול, אימון, כמו שאתה מתרגל שריר, כמו שאתה מתרגל ריצת מרתון, ואחרי שאתה למדת בתא איך לעשות את זה, אתה צריך לתרגל כל יום 5 דקות לפחות בבית. אז אני ממליץ לאנשים לתרגל את זה לפני השינה, ואז הם גם ישנים הרבה יותר טוב. אנשים כותבים לי מכתבים מרגשים על הנושא של השינה. ואפשר גם בבוקר ובערב, וחולי פרקינסון מתרגלים את זה 3 פעמים ביום, בבוקר, בצהריים ובערב, והרי זה פלא, קוראים פלאים. אז אני עובר לשלב הבא, תסתכלו פשוט מה קורה. עשינו מחקר
שנה שלמה הקדשתי למחקר מתקציב שלי עם קולגות. הוצאנו 2 מאמרים על הנושא הזה, ואתם רואים שהוויברציות של הגמא, שמשקפות את המצב של הערעור בפרונטל קורטקס, שאשר הם נמצאים, אתם רואים באדום מצד שמאל, הם נמצאים ברמה מסוימת. ואחרי שהם נכנסים לתא, לתרגול של נשימות, אז הגמא יורד בצורה מובהקת. ואם האנשים הולכים הביתה ומתרגלים בבית שבועיים, וחוזרים שוב לתא לבדיקות של EEG, של הבטריה של הביומרקרים בראש, ורואים שוב שאחרי שבועיים זה נשאר ואפילו נעשה יותר טוב. אז זה בנושא של הגמא, ואותו דבר קורה, אתם רואים שיש ממש קורלציה בין הנושא של החוסן לבין הנושא של הנשימות, של הרזיליאנס, ואת הדבר הזה אפשר לעשות בכל, אם מישהו רוצה להביא טכנולוגיה חדשה ורוצה להביא נשימות, אז שבבקשה יביא הדהוד מדעי. זאת אומרת, פה יש קבוצת ביקורת שראתה, במקום אותי, ראתה סרט ב-National Geographic. ובקבוצה הזאת לא רואים שום שינוי, ממש שום שינוי. אז אני רוצה לעבור ולהוריד את זה, את השיתוף כאן, איך עושים ביטול, איך מבטלים את השאר, יעל? זה סטופ שייר. איפה עושים סטופ שייר? פשוט סטופ שייר. תודה רבה. אתם יודעים שאתה בתוך האטרף של הרצאה, אז לפעמים את הדברים הבסיסיים אתה שוכח. אז אני מציע לכם רגע אחד לשבת בנוחות, עם הטוסיק על הכיסא אחורה, בהתחלה אפשר עם עיניים פתוחות. מה אנחנו עושים בשלב הראשון? אנחנו רוצים להוציא את הג'יפה החוצה. איך מוציאים את הג'יפה מהגוף פנימה, החוצה? אנחנו לוקחים אוויר, ממלאים את הבטן, דיברו פה על נשימה מהבטן, ממלאים את הבטן באוויר, מעלים אותו לחזה, עוצרים רגע, פותחים את הפה מהפה. ונעשה את זה עוד פעם שכולכם תהיו בעניינים, אז ממלאים את הבטן, מעלים את האוויר, ממלאים את בית החזה, עוצרים רגע, מרגע זה אנחנו נושמים רק מהאף. 1, 2, 3, 4, 5, ומוציאים אוויר מהאף. 2, 3, 4, 5, ומכניסים בעיניים עצומות אוויר בקצב של 5 לתוך הלב, ומוציאים אוויר בעיניים עצומות כל הזמן בקצב של 5 לעיניים הכי יפות שאנחנו מדמיינים לנו, ומקבלים חזרה אהבה בתדר של אהבה שאנחנו מכניסים דרך האף, מכניסים ללב ואומרים לו, לזיק האלוקי הזה שאנחנו אוהבים אותו, והרבה חמלה שדובר פה, והערכה למה שאתה עושה פה בעולם, ומוציאים את האוויר החוצה באהבה. התרגולת הזאת, היומיומית, של 5 דקות, של כניסת אוויר דרך האף, לתוך הלב, בהודיה, בהערכה, בחמלה, התרגול הזה זה תרגול כלפי האני העצמי שלנו, וזה מכניס אותך למעשה, למיינדפולנס כזה עמוק, תוך 5 דקות, למדיטציה מאוד מאוד עמוקה,
אבל המדיטציה הזאת יושבת לא על רוגע, אלא על מצב של לוחם שמחבר את המוחות. הלוחם שעומד על הגלשן על שיא הגל ומנווט את עצמו לאן שהוא רוצה בלי הפרעות, ואם נכנס איזה טראומה או משהו, אז תחשבו כמו חתול או כלב שנופל לתוך מים, הוא יוצא מהמים, הוא מנער את הפרווה שלו, כל המים טסים לכל הכיוונים, וככה הוא נפטר מהטראומה וחוזר במהירות לרזיליאנס הבסיסי שלו, למצב של האיזון הפנימי שלנו. האיזון הפנימי שלנו חשוב מאוד לבריאות שלנו, שאנחנו נמצאים באיזון, שאנחנו נמצאים בקוהרנטיות בין המוחות, אנחנו משחררים אנרגיה לריפוי, ודובר פה על זה שאנשים בסטרס לאורך זמן, זה גורם לזה שאין להם אנרגיה לתקן את הדפקטים ב-DNA, ואז אנחנו פתאום מקבלים תחלואה של סרטן ופיברומיאלגיה וכל מיני דברים שזה סייד אפקט לטראומה הלאומית. לכן אני מציע שנעשה את זה בגדול, נפיץ את הבשורה של הנשימה, כדי שאנשים במדינה שלנו יחזרו לאיזון, ייתנו יד אחד לשני, יתנהגו בחמלה ונדיבות אחד לשני, ופשוט יחיו כמו שצריך לחיות של בני אנוש, לא לחפש איך לעשות למישהו רע, איך לתת לו יד ולעשות משהו טוב. אז כמו שיובל אמר, שנותנים בנדיבות אז מקבלים ריפוי. אז אני מודה פה מאוד לכל המרצים, מרצות שהשתתפו בכנס הנפלא הזה, ואני מבקש מהצופים שיש לכם, תקבלו את הקלטות של הכנס, להפיץ את זה ברבים לכל המדינה שלנו, ואנחנו נביא את הבשורה מהכנס הזה למקבלי ההחלטות.